בקשת הקהל מארנב. משהו עושה הרבה. שלום ארנב. איזה בית הכי טובה בעולם. אוי, זה ראש גדול משלך. ארנב. זה את הראש. מה אתה מסתכל על האור? ככה אי אפשר לראות אותך. אם אני אשב פה... ארנב... ברגע עירות נדיר במשך היום. בדרך כלל תאר בלילה. נכון? בין... שם אתה היום? בין 3 שבועות? יומיים? נראה, יכול להיות עיניים לך. איך רואים אותם במצלמה? הם גוון מאוד מעניין של כחול, הם כנראה לא תישארנה כחולות. הם תהיינה ירוקות. או, איזה יופי. לנקות.